ללמוד עשרות אלפי עולים חדשים שהגיעו דווקא עכשיו. קיבלו אותנו עם הטבות חדשות משמעותיות במס רכישה. קיבלו אותנו עם סיוע מוגדל בשכר דירה. העברית שלי קיבלו אותנו עם מהפכה בלימודי העברית. נלחמנו עם האחים שלנו וקיבלו אותנו גם בצבא. קיבלו אותנו במנהלת הרופאים החדשה. קיבלנו אותם עוד לפני שהם עלו לארץ עם מערך הליווי החדש. קיבלו אותנו עם עזרת תוכניות חדשניות באקדמיה. קיבלו אותנו עם שירות מכל הלב. תמשיכו לקבל אותנו בשכונה, בקהילה, במדינה של כולנו. שתהיה לנו שנה טובה ובשורות טובות. ולאן נגיע? שנה טובה!